חנוכה שמח, אנחנו שמחים לפתוח עוד טיול של עמיתים לטיולים, כאשר היום אנחנו נלך, זה יהיה אפילו קורס בנושא אמות המים של ואדי קלט, והתוכנית היא כל דבר, כל תחנה שנעשה משולבת ובונה את הקורס הזה. אנחנו מזג האוויר הוא לטובתנו, כך שבבחינה הזו כמה שהטיול הזה יהיה קשה הוא לא כל כך קשה, היום הוא בינוני, לא קשה למי שהגיע, לא קשה למי שהגיע, כן. שיהיה לנו בוקר, רגע, מילה אחת, עמיתים לטיולים יוצאים, אתם מצטרפים אליי, אין לי ביטוח, אין לנו ביטוח, סגור, אין לנו ביטוח, כל אחד מבטח את עצמו. אמרתי מראש שכל נקודה כאן תהיה קשורה לעמוד. אז אנחנו מתחילים כאן. אנחנו נמצאים, אתם רואים כאן בור מים שתקרתו קרסה, אבל ברור שמדובר בבור מים מאוד מאוד גדול, וצדקו וכשעלינו למעלה, המקום שלמטה מופיע כנקודה שבה היה לירדנים תחנת חלוקה לצבא הירדני, תחנת חלוקה לאוכל והספקה. אבל אם אתם ראיתם, כשהלכתי למפות של ה-PF 1887, אם אני לא טועה, ה-Palestine Exploration Found, מצאתי שמופיע פה חאן. אבל כשעלינו למעלה, אנשים אמרו לי, תשמע, כמה חרסים! ופתאום מה אני אומרת? זה... מה זה? מה לי? רגע, מה זה? אתם רואים את זה? חרס שטוח עם קצה כזה, רעף. אלו רעפים. וכשאנחנו חוזרים, אתם תראו כאן מאות כאלו עכשיו. מאות. וכשאנחנו הולכים למפת מדבר, אנחנו מוצאים שכל, לא צריך לראות מדויק, אבל כל הכנסיות במפה מצוירות עם גגות אדומים, משופעים. זאת אומרת, היו להם גגות רעפים, אנחנו רואים את הרעפים האלו עם נקודת החיבור שלהם גם. והבתים של המנזרים, הבתים היו בדרך כלל עם גג שטוח, לא רעפים. אז אמרתי, רגע, יש לי פה הרבה חרסים, רעפים, היה פה חאן, אז מה היה פה? מים. פה היה מים. את מי הם שירתו המים? אוקיי, נזירים. זאת אומרת, היה פה מנזר, שתכף כשאתם, אני אסיים לקשקש, אתם תעלו לכאן ותתקלו ברצפת, אל תלכו עדיין, רצפת פסיפה שאני מבקש לא לדרוך ולהרוס אותה. היא יפה מאוד, די. ואת כל הרעפים, היה פה מנזר שכל השטח שלו כאן לכל הכיוונים, ובמרכז החצר שלו בור מים, והמנזר הזה לא היה מהסוג של הלאורה שתיארתי לה לפני יומיים, ולא מהסוג של הקוינוביון, שזה מנזר שיתופי קיבוצי, אלא מנזר מקומי. אז מה הוא עשה פה? על הדרך. על הדרך! על הדרך! אמת, זה מנזר צליינים. איפה עברה הדרך ומאיפה לאיפה היא הלכה? הדרך עברה כאן והיא הלכה מירושלים ליריחו, לאתר הטבילה. מירושלים ליריחו. מנזרי צליינים אנחנו מכירים לפעמים בקצה, צליינים, צליינים, עולי רגל. צליינים, מה, לכמה זמן? רגע, המנזר הזה הוקם במאה החמישית ונהרס עם הכיבוש הפרסי ב-614, סליחה. איזה צליינים זה אלה שעושים מנגל? יפה, נועם,
גדול. לא, הרצל, בונים. אנחנו מכירים מסדרי צליינים מכמה וכמה מקומות. חלקם נמצאים בקצה של דרך, לדוגמה בהר נבו, בסנטה קטרינה. חלקם נמצאים על הדרך. המנזר של קורסי, לדוגמה, מנזר מאוד גדול. זה מנזר שבו האנשים מגיעים, מתרעננים, מתמלאים באנרגיות דתיות וגם לנים, זאת אומרת היה פה גם חן. אז אני מבקש מהאנשים, אחרי זה אני אספר, אני אסביר יותר. בואו, לכו לראות את הפספס, הוא רק חלק ממערכת פספסים שהייתה פה בכל השטח, והייתה פה אפילו כתובת של אבי המנזר. זהו. רגע, סליחה, אברהם. פה, אני מתקרב. עכשיו אתה מצלם מפה, למנזר קוראים, המנזר על שם אדם הקדוש. חיפשתי מי היה אותו אדם, לא מצאתי. חיפשתי את המאמר היחיד שמוזכר בלועזית, הוא לא נמצא ביד יצחק בן צבי. אז אולי אחד האבנגלי. אז אני אומר, לא מצאתי, אני לא יכול להגיד לכם למה הוא נקרא אדם הקדוש. אבל אולי אחד האבנגלים. לא. זה מגזר הירשפלד. אולי אחד האבנגלים שהיו. כי האטריבוטים שלו. לא אכפת לי, אמרו עליו הוא קדוש. אמרו לי קדוש. זמן קצת, אמצע חנוכה. בוקר טוב, חג שמח. הפסיפס. אני חושב שזו התצפית היפה ביותר שיש בשטח, ואפשר להביא לפה את המשפחה גם, לא רק נתיבי לכת, כן? מה שאנחנו רואים כאן, נתחתנו, זה את נחל ואדי קלט, אוקיי? זורם, מי שיסתכל טוב יראה גם את תוואי העמוד, שעוד מעט אני אדבר עליהם. אם אני הולך ממערב למזרח, היישוב השמאלי ביותר, המערבי ביותר, הוא נופי פרת וכפר אדומים. אחריו אנחנו רואים פה קרוב עם המגדל מים הזה את אלון, ומאחוריהם אנחנו כבר נמצאים על הרכס של הרי יהודה ורואים את פני האדם. מצווה חגית, חכו. אני לוקח ימינה, חוצה, רואים את נחל מכמס מתחת לעננים, ואני רואה יישוב עם איזה אנטנה אדומה כזאת, אדום לבן ומגדל מים קטן לבן או משהו כזה, אני לא יודע, זה דמיון. אבל זה מצפה חגית. הלאה משם אנחנו כבר נמצאים באזור של מכמס ומצפה דני, נווה דני, ועכשיו אני כבר נמצא צפונה. הצפונה, אנחנו זכינו להיות שם ביישובים שנמצאים על הרכס מצפוננו, טייבה, רמון, בטייבה עשינו טיול מאוד יפה, עמיתים לטיולים, טיול כנסיות, ואנחנו עכשיו כבר זזים עוד ימינה, אני לא בוחן אתכם אחרי זה. אנחנו כבר רואים את רימונים ואת קובת הנג'מה, אוקיי? ההר הגבוה ביותר מצפוננו הוא קובת הנג'מה, כוכב השחר, הקובה. גם שם אנחנו הוצאנו מספר טיולים. אני הולך את כל הדרך מזרחה ומגיע לגבעת האנטנות של מוצב דייר, ומשמאלה אנחנו רואים מבצר שהוא גם שייך לסיפור שלנו, קוראים לו דוק, והוא הקרנטל, הוא יושב וצופה על בקעת יריחו.
הקרנטל רואים, הקרנטל המנזר הנוכחי נמצא בשיפולים של הדוק למטה, ככה. בשיפולים המזרחי. בשיפול המזרחי שאנחנו לא רואים אותו. עכשיו. אנחנו רואים את השרידים הקדומים יותר למעלה. אנחנו שוב רואים את הנחל מתחתנו, ואם אנחנו חוצים את הנחל, אנחנו מזהים כיפה צופיה גבוהה מאוד. במזרח ממש היא מבצר, יש עליה דרך שעולה, זה מבצר קיפרוס. אנחנו לא נגיע לקיפרוס, אני רוצה רק אנחנו לא מגיעים לקיפרוס, אנחנו יורדים למטה. קיפרוס הוא מבצע, הוא ארמון חשמונאי, מבצע חשמונאי ארמון שבהמשך הפך לי, אנחנו לא יודעים את השם שלו אז, אנחנו רק יודעים שבהמשך הוא נקרא קיפרוס על ידי הורדוס על שם אמא שלו האדומית. טארוס השם הראשון שלו, טארוס. כן, אבל זה נושא, זה ויכוח, אתה לא יודע אם טארוס היה באמת קיפרוס. חבר'ה, בואו תשבו, אנחנו עוברים לשלב, יוצאים מזה ועוברים לשלב אחר קטן. 5 דקות ואנחנו בתנועה, לא לדאוג. זה עמד פה מששת ימי בראשית. פשוט. ובעצם מה שאני רוצה זה הקדמה למה שאנחנו נראה היום וננסה להבין, כי יש פה סמטוחה שלמה עם נושא של אמות המים שבוואדי קלט. אז קודם כל וואדי קלט, אתם רואים אותו פה למטה, אנחנו רואים אותו זורם והולך לכיוון יריחו. בוואדי כמובן יש לנו 3 מעיינות מרכזיים, יש עוד כמה. אחד שאנחנו מכירים מצוין, אחי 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 אחי, אין מבוע, אין פואר. אגב, כאן יורד הנחל שאנחנו רואים שם של הנחמש. ואנחנו חוזרים חזרה לפה, אין? אין פרט. אין פרט. או בשמו השני אין פרה, אין פרה, אין פואר. אין קלט. מתחתנו רבותיי, מתחתנו הירוק הזה פה. אין קלט. אין קלט, יופי. תגע עם האוטו גם יש לך. אתה עונה על שאלה אחרת. שאלתי קודם, למה המנזר נמצא פה? איזו דרך? אז עניתי דרך אחת, הדרך מירושלים ליריחו. אבל יש פה תשובה נוספת. הוא נמצא, תסתכלו פה מתחתיכם, אתם רואים את הדרך לעין קלט. אז בואו, הגענו לנושא הדרך, בואו נצייר את הדרך. הדרך מגיעה מכיוון מעלה אדומים, אוקיי? זו הדרך שלנו? המודרנית, אתה מתכוון? אותו דבר. רגע. הרומית. לא, הרומית, אנחנו לא נוסעים על הדרך הזאת היום. זו הדרך המנדטורית, הדרך הזה, תכף נדבר. אנחנו נמצאים עכשיו פה, בסדר? ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא העמוק. אז אמות המים שלנו משמשות לכמה מטרות. מטרה אחת היא השקיה של השדות והמטעים ותחנות הקמח לכיוון יריחו. מטרה שנייה שאליה אנחנו מתקדמרד, בדיוק בתצפית של סנט ג'ורג' נמצא מאגר מים ענק, אוקיי? ג'אבר אל פוקאני, בית ג'אבר אל פוקאני, זאת אומרת בית ג'אבר העליון, ואליו תזכרו אותו עוד מעט לדבר עליו. אז קודם כל כבר יש לנו את האמות, אמת מים שהולכת
לארמונות החשמונאים. האמה התחילה במקור באזור אין כן אין מבוע, אין מבוע. קלט, מבוע. פואר, מבוע. פרה. פרט. בסדר? יש. הלאה. לעמוד החשמונאיות היה מאוד קל לעבור, כי אנחנו יודעים ש... המעיין כאן יותר גבוה, יורד למאי לעין קלט ומתקדם בצפון לכיוון הארמונות החשמונאים. מאוד קל להעביר רמה כזאת. הקושי הגדול הוא להעביר רמות שהם לא... שאתה לא יודע שזה יורד. שתראו אחרי זה את המפסר של קיפרוס, אתם תבינו שהוא נמצא מחוץ לאגן של... הקלט. הבעיה הכי גדולה באמות מים זה לא הבנייה, זה לא הטיוך, זה המדידה. זה להגיד, אני יודע שמקור המים נמצא גבוה יותר, ואני יודע שאני יכול להגיע לשיפוע מספיק לאורך כל הדרך, כדי שהמים יזרימו ממקור המים אל היעד. ובעצם החשמונאים בשלב הראשון בקיפרוס לא יכלו להגיד את זה. ולכן מה שקרה הם עשו, הם לקחו, יש מגוונול של גוונול ליד קיפרוס, והחשמונאים פשוט עשו אמת מי נגר שאספה את כל הגוונול והביאה את המים אל בורות מים שנמצאים כאן. מה זה גוונול? גוונול רכס אדמה, רכס גבוה. גב שושי. ש... כיפה, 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 כיפה. מסביב לגוונון הזה הם העבירו, הם עשו אמת מים, שאספה את מי הנגר, את מי הגשמים שירדו על הגוונון, והזרימה אותם אל תוך האמה שבצד, אל תוך הבורות שבצד המזרחי של קיפרוס. הם לא השתמשו באמת מים בעצם. לא, אבל בשלב הבא הם הבינו שאנחנו נמצאים במקום מספיק גבוה, סליחה, שאין פואר נמצא במקום מספיק גבוה, והם העבירו את האמה גם של אין פואר והוריד, סליחה, הם הורידו אותה בפיתולים כאן ולקחו אותה לקיפרוס, התחברו לכאן. למה פיתולים? כי אם תסתכלו מתחתיכם אתם תראו את ה... איזה סלע זה מתחתנו? עכשיו אתם רואים את הגיר, פה אתם רואים את הקרטון. הקרטון הוא צלע גירני יותר רע, כלומר עם יצורים יותר קטנים, הוא יותר רך, ולכן התמונה שאתם מקבלים זה נוף של כזה. הנוף הזה גרם לכך שהאמה הזאת, שהייתה רק 7 קילומטר במרחק האווירי, הפכה להיות 14 קילומטר במרחק האופקי, האמיתי, בפיתולים, ולמעשה אתם תאכלו אותה עם ה-14 קילומטר. אנחנו הולכים באיזה בא? עכשיו, אנחנו הולכים... עכשיו, רגע. האמה הזאתי? אנחנו נלך באמה הזאתי, נגיע לכאן, נרד לכאן ונלך על האמה הזאתי. אני תכף אסמן, אני תכף אסמן. אין פואר ליד איזה יישוב זה? ליד אלון? רגע, אלון, אנחנו... אין פואר מתחת לאלון. מתחת לאלון, זה דרך... מי ששאל עכשיו, יש פה דרך, דרך אלון עוברת פה. לא, לא דרך אלון, היישוב אלון. כן, פה אלון. כי לא, כי עם זאב הלכנו מאלון על עמות המים וגמרנו עוברת יריחו. אז זה אלון. רברי, אני רוצה רגע להמשיך. תשאלו אותי רגע, מה אין פארה? מה הוא... לא התחבר לעניין? אז בהחלט, בשלבים מוקדמים כבר אצל החשמונאים, אין פארה נכנס לתמונה והפך להיות המקור העליון של העמות האלו. עכשיו למה? אין פואר, יש לו, הוא פועם, יש לו עונות יותר טובות, עונות פחות טובות, ואפילו יכול להתייבש בקיץ. לכן היו צריכים עוד מקור מים. ציירתי פה שהאמה פה
לא אספה את המים של עין קל. היא קיבלה את המים ועלתה מעל עין קל, הסתובבה כאן בשטח והמשיכה. עכשיו, תגידו לי, רגע, אנחנו לא רואים טעמה מתחתנו. נכון, ככל שהמה הייתה על מדרון יותר תלול, המה נמחקה, מדובר ב-2000 שנה. איפה אנחנו נראה את העמות? תראו אותם כשאנחנו נוביל על עמות על אזורים לא תלולים. עכשיו, היא עברה על גשרים, היא עברה במנהרות. הגשר למטה הוא פשוט. ציירתי פה את הסיבוב הזה, זה האמה החשמונאית, באו המים, סליחה, האמה החשמונאית הרודיאנית, באו מים ואמרו אנחנו רוצים להביא מים, ואז הם לקחו את האמה, הוסיפו לה כאלה וכן הגשרים, ועשו כאן גשר של 130 מטר, למטה פה, בגובה של 25 מטר מהשיא הגובה, וקיצרו את הקילומטר ג'יאג'וע פיתולים של אמת המים ההרודיאנית, אוקיי? ולאן הם לקחו את המים? ומים, חבר'ה, אני מדבר על המאה השביעית, שמינית. לא, המוני שם קיבל מים מהאמות הצפוניות, ואני רוצה כאן לספר לכם ש... החשמונאים היו צריכים פה הרבה מים. אתם מסתרים את כל הצד הזה. בשביל המטה הפרסמון, בשביל הארמונות, בשביל הבריכות, בשביל החיים הטובים, ובשביל הגנים הפורחים, והם הביאו לא רק את האמה הזאת, הם הביאו אמה מאוג'ה, דרך עינות נערן, שהתחברה לכאן. זאת אומרת, אמה שעברה מתחת לדוק. אז הם הביאו שתי אמות מים. אז מי שרוצה כאן, זה עוד אמה. עכשיו אני חוזר חזרה לתקופה האומאית, המאה השביעית שמינית, ואני מספר לכם שהמוסלמים לוקחים את האמה הזו, מתחברים עליה ומלבישים עליה אמה צינורות עם יותר גשרים. אמה צינורות חרס, אתם תפגשו עליהם את הצינורות, אתם תראו אותם בעיניים, והיא מגיעה ל... כאן. אתם זוכרים איך קוראים למקום הזה? בית ג'אבר? אל פוקני. המאגר העליון. ואני שואל אתכם, למה שנביא, למה ששלטון עוצמתי כזה ייקח אמה ויביא אותה למאגר מים? חבר'ה, אני אתן לכם את הרמז. הרמז מתחיל בסיפור שהתחלתי עוד את הסיפור היום. במנזר. על הדרך? על איזו דרך? על הדרך ליריחו, על אותה דרך צליינית. על הדרך מאיפה לאיפה? מירושלים ליריחו, אני רוצה... תחשבו גדול, תחשבו גדול! אוקיי, מה קורה בתקופה האומאית בירושלים? רגע, קודם כל, איפה השלטון האומאי יושב? בדמשק. בדמשק, נכון. אחר כך בשלטון, בפטימי הם עוברים... לכיוון בגדד, דר הסלאם, אבל דמשק, לא רבת עמון, שתקח ממנה, היא לא בכיוון. בגדול זה למכה? הם היו מנותקים ממכה. מה הם עושים? מה מאויה מגיע לירושלים, אומר וואו, בוא נעשה את ירושלים העיר הקדושה. מה מקים אל ווליד וכו', מה הם מקימים? כיפת הסלע. מה עוד הם מקימים בירושלים? הארמונות! הם הופכים, המטרה היא לעבור מדמשק לירושלים ולהפוך את ירושלים לבירת האימפריה. האימפריה הזו היא אימפריה ענקית, היא מהודו ועד ספרד. והמטרה היא להפוך את ירושלים לבירת האימפריה. זאת אומרת, וזה בגלל תככים פנימיים, בגלל בעיות בשלטון, זה נופל ואחר כך הפטימים קמים. בשלב הזה, הדרך הזאת היא הדרך הראשית מדמשק, ירושלים, קהיר. חבר'ה, דמשק, ירושלים, קהיר, והפוך, קהיר, ירושלים, דמשק, בגדד, בהמשך. בערך הדור, זאת אומרת,
לא, זה לא דרך הדואר, לא, אל תבלבלו, זו דרך, זה כביש מספר אחד הבינלאומי של בית אומיה, והם צריכים שיהיה מאגר מים על הדרך. אנשים צריכים מים, חמורים צריכים מים, גמלים צריכים מים, צריך מים. ולכן, מפעל לאומי של אמת מים של הצינורות. מה יש להם בכל רחבי האימפריה? זה יותר מוכר, זה ה... אוקיי. אבל באופן כללי, הדרך הזו הופכת להיות הדרך הבינלאומית. בהמשך, בגדד קהיר. דרך ירושלים. חבר'ה, אני חושב שנתתי איזשהו מבוא, ודיברתי מספיק, אנחנו נקפל את הדבר הזה, ואנחנו נתחיל ללכת, אנחנו נראה... נראה בדרך, נסגור את התריסים, כן? בדרך אנחנו נפגוש... תעלות שהם לא עמות מים, תראו, נראה כבר עמות מים, אבל הם ביצורים מהתקופה הירדנית על בסיס ביצורי, על בסיס תעלות קשר שהיו כאן מתקופת מלחמת העולם הראשונה. הם שולטים מצד אחד על הוואדי שתמיד שימש למעבר, ראיתם את הסיפור של פעולות התגמול, תמיד שימש למעבר של מי שלא כל כך יכל ללכת בדרך מסיבות היותו לא רצוי, ובצד שני הם שולטים על הדרך. אז אני תכף מתחיל ללכת, אנחנו הולכים... סליחה, איפה אין מזל? אין מזל? לא, אין... המכונה סבא עמית, גם אם אתם קיימים את האימייל ב-8 בבוקר, 11 בבוקר, רוב העבודה נסיעת בלילה, אתם מקבלים מייל מתוזמן, כן? אני אח במקצועי, ועדה של הרצופים. ככה, אתם רואים שם את הקרוון באוויר? בחור בשם רנן אלכסנדר גר שם עם זוגתו היפיפייה, וזה פתאום בשיא הקיץ, בשיא אוגוסט, הוא שומע איזשהו פרץ אדיר של מים, הוא משפשף עיניים ואנחנו ניגש לשם, והוא רואה פה את הצינור של הקידוח מקורות מספר 5 של פולט מים אדירים. הוא פונה לרכז נוער כאן, הרכז נוער פונה אליי, בואו ננצל את המים האלה ונקים פה איזה, איך קוראים לזה, מעיין, בריכה לנוער ולחבר'ה, לכל עם ישראל. אני גם בראייה שלי, כן, באמת, להביא לפה חבר'ה מנווה יעקב, מנווה קריית מנחם, חבר'ה שאפילו לבטנס השכונתי אין להם כסף ללכת לבריכה שם. אנחנו ניגש לשם, נראה לכם את הצינור של מקורות ואיך התקדמנו משם, איך לתפוס את המים. מדובר על... אחר כך נשלח לכם בקבוצת הסרטון של הפרץ מים אדיר, זה יותר מהמפה לבניאס. רגע, מילה אחת. חכה, חכו, יאללה. לערוץ נחל שכתוב במפה תעלת אדם, אדם של המנזר, אדם הקדוש, תעלת אדם, וגם כל העלייה למעלה, עד לאיפה ששומרוני הטוב, תעלת אדם, אדום, כי שם השודדים היו רוצחים את האנשים על הציר הראשי, בשביל לשדוד את השיירות. תעלת זה מעלה. בדיוק. אדם, אדום, אדם כל. אדם. כדי להגיע, המים פרצו אותם, אנחנו נראה אותם, הצינור יורד, והם זורמים למטה, לאט לאט נספגים. אתם רואים פה איזשהו שיפור אוטומני, פה יש קיר למטה, ולמטה, תראו, יש לבנים אוטומנים. חשבנו לעשות, להסיט את המים שמאלה, ולעשות בור שיקוע. מי שהיה באתר אבטמוס, במישור דומים מול רמי לוי, לפני המאגר הגדול שם, עם השלוש קומות, יש בריכת שיקוע, שהמים מגיעים, יורדים כל הבוץ, נרסים מים. זה היה התכנון, ואז להשתמש בקיר אחד. שאוטומני ואז לסגור שלוש פינות. ביום ההקמה אותו רענן אומר, חבר'ה, יש פה למעלה על האנטנה, יש לנו שם מצלמת הבטחה של היישוב, ותכף אנחנו נתקדם, אנחנו נראה אחר כך עיכול עיכול, כמו לולאה כזאת, שאפשר שם להקים את מה קוראים לזה, הגמון, הוא היה בגודל, להקים את גן עדן, כן, גודל 18 מטר על 7 מטר, עומק 1.80 מטר, נתקדם.
פה יש את הצינור של מקורות שפולטת את המים. עכשיו יש? זה הצינור שלי. הצינור של מקורות הולך ככה, הצינור שלי הולך לכאן. אסור לי להתחבר למים שלהם. שאם מישהו יטבע באגמון, שלא יטבעו אותם. בסדר? אני רואה שלא הייתי פה כמה חודשים. הכל שמח פה בחזרה, כי גדלנו. יש את הצינור שלי ויש לו מאגר. אני אעשה תפוס, יש לו מאגר שקולט את המים. נופל. בוא נראה את זה אולי מהצד. אולי? הוא מוסר. לא רואים אותו. שלי ככה עולה. הנה. אתה רואה פה את הצינור השחור? זה שהוא מגיע באלכסון. יש מעליו, בואו ממש, סליחה, יש שם מאגר, יש שם קופסה כזאת, הצינור של מקורות מגיע מפה, הצינור של מקורות מגיע מפה, המים נשפרצים אבל נתפסים פה, והמים נכנסים אל היד שלי. כל זה, יש פה צינור ענק, נמשיך איתו עם הצינור. הוא עושה בילדאפ. הם הרסו אותה לגמרי. ומי שלא, את יודעים מה, אפשר לבוא איתי מלמעלה, גמרנו, בואו, רגע. עולים אחר כך? עולים אחר כך? חבר'ה, בואו למעלה. עולים אחר כך חזרה? כן, כן. אבל אוכלים בארוחת בוקר. כן, כן. היה פה מים. היה מלא, היה מלא מלא. האדמון. אני לא ראיתי את זה. אחר שעשו אותו. אז ראיתו את זה? ראיתם את הפרויקט ההנדסי הגדול של הצינור, שיורד עד למטה, זה 180 אלף שקל, בסדר? באותו שלב היה לי רק תורם, אחד מהמטעים של המטעים, 70 אלף שקל, ועם זה התפתיתי והלכתי לפרויקט. אחר כך נמצא פה ברוך אורנבך, לזכר הבן שלו, הוא גייס את המשפחה מארצות הברית והביא לי את יתרת הסכום. מה שעשה פה, איפה שראיתם את הדרך ג'יפים, הדחפור ירד, הגיע פה בתלת אדם בערוץ, הגיע לכאן, יצר פה כף יד, בסדר? בכף יד, יצר כף יד, מדדו עם האקדח לייזר את השיפועים, ומה שאתם רואים פה, שלוש שכבות, יריית ניילון רצינית אחת, שתיים, אתם רואים את זה, זה הגיאוטכני, ועוד אחת, של פלסטיק. מה המטרה? פלסטיק שניים זה תמיד טוב. למה בפנים יש את הגיאוטכני? כדי... זה הוקם ב-2015. בשנים האחרונות, המין פולש הזה פרץ החוצה. זה גם בזבז לנו מקום. לפעמים אנחנו צריכים גם להתגבר אליו. אתם תראו את זה בתמונה. כי הבריכה היא 18 על 7.80 מטר. על העיריות האלה, כן? אתם רואים פה את אבני מדרך. הבני הנוער פה, ה-13 עד 15, באוגוסט, שדיברתי אתכם, זה היה תוך שבועיים הקמנו את זה. האבנים שהגיעו מהמחצבה של ג'מאין בחוואר השמאלה, כשמגיעים מצומת תפוח, פשוט הניחו, ירדו פה מסביב, ואספו את זה בידיים, והניחו, הניחו, ודיפנו את הכל. אחרי זה תראה את התמונה. וואו. איזה שנה? פארק. מה? 2015? זה מ-2015. אז הסוף שם. הסוף נשאר, כן. גם העץ. זה, מה? זה היה ענק. כל השטח הזה, היו פה זולות. סליחה עם הראש? היה פה. אז הייתי פה עם המשפחה. רגע, ומה קרה? יאללה, סבבה. תן לבנות את המתח. תן לו לבנות, רגע. איזה בוקר. איזה בוקר אחד, חגי שבתאי, עורך דין שמתאר איתנו הרבה מתל אביב, הוא בדרך ללקוחות שלו בקיבוץ עין גדי, הוא מומחה לאגודות שיתופיות, כמו הרבה חבר'ה שמגיעים פה לשחיית בוקר, או בנות בביקיני שעשו פה בוקים באינסטגרם, כן, המקום היה בשבת, כמו שאמרתי לכם, לא, זה באמת היה פתוח, מ-I Society, עוד לחבר'ה שהגיעו מהפריפריה, זה באמת היה לעם ישראל המקום. הוא פתאום מגיע פה באיזה ניילונית, של A4, צו והפסקת עבודה. איזה צו הפסקת עבודה? מדברים לפני שנה, משהו כזה, פחות משנה. איזה הפסקה? במקום זה מ-2015. לא הבאתי, עורך דין בא לפה ל... הוא הגיע בדרך, זה ראה את זה, צילם את זה. הבאתי את זה, אני מדלג על כל הסיפור. הבאתי את זה למאיר רותך, מהנהלת המטיולים, דיבר עם קצינים במנהל האזרחי,
ואומר שטוענים שאנחנו מזהמים את איכות המים של של הקידוח מקורות. עכשיו, אנחנו התרחקנו, ראיתם כמה מטר? התרחקנו. גם אם הייתי עושה את זה בתוכנית המקורית שם עם הבור שיקוע, יש רדיוס ביטחון מסביב, וזה היה ביחד עם מדס איכות מים של מקורות שהייתי פה. בסדר? הם כנראה, ראיתם את ה... ראיתם, אנחנו נראה את זה עוד פעם, את העדרים של... ואת המעלים של הבדואים, שאפילו רשות הטבע והגנים לא מזיזה אותם, כן? הם אלה שמזהמים את קצת את האיכות. הם חיפשו קורבן, מצאו קורבן. כשאנחנו הגענו, באתי עם עורך דין איתי קצב של עמיתים לטיולים, עם נציג המועצה הלכנו לוועדה במינהל האזרחי, הם בכלל לא ידעו על מה, אמרו, אתם בונים, ללא שינוי פני קרקע, בכלל לא ידעו את הסיפור המודיעיני, למה מתעסקים איתנו, ובסוף זה התגלגל פה להריסה. מי התחיל את היוזמת ההריסה? לדעתי מקורות יזמו את זה, כי הם קיבלו על הראש שיש בעיה של איכות מים. גם ראיתם את הצינור שיורד מלמטה, היה פה שנים שהמשאבה לא שאבה. כי הם צריכים, המים האלה צריכים לתת מים לכל הקיבוצים למטה, לכל שטחי החקלאות. תנו לי עוד דקה אחת אז להשלים משהו של המים. השתפרה אחרי שעשו. בעקבות הגמון הזה, בית חורון ראו שלמעשה יש בזבוז מים אדיר של השאיבות של מקורות, ולשאיבה שמצפון לבית חורון הם יצרו בריכת שחייה מדהימה, והנחיית עמית עם כל ההנחיה איך לעשות, מה לעשות ואיך להתחבר ואיזה צנרת ואיזה ואיך לבנות את זה. ומה שקרה זה הקדים דווקא את הסיפור שלנו כאן. יום אחד המינהל העלה דחפור על הבריכה ופשוט גמר אותה. אז זה לא, אז ידענו כבר שה רק טוב יוצא מזה, אבל לא להרבה זמן. צריך להיות כמו הבני דודים, זה נגמר. מתקדמים בנושא העמות. כאשר אנחנו, כדי להבין את העמות, נועם, כדי להבין אנחנו את הבנייה של העמות, את הטיוך של העמות, הגענו לאתר הזה. אז מי, מה זה? כבשן סיד. כבשן סיד. אז מי שאמר בור סיד, זה סיפור אחר, כבשן סיד. ובכן, במקום הזה היו יוצרים את הסיד. מיכל, עמית הררת, אתם נקראים לסדר. פעם שנייה, מכות. תן לו איזה אחת ככה. אנחנו נמצאים ליד כבשן סיד. במקום הזה היו אוספים, מביאים אבנים ובונים כיפה, כמו שאתם רואים כאן. כיפה, מכסים אותה באדמה. לתוך החלל הזה היו ממלאים אותו בשיחים שבוערים, והיה עולה השנו במשך 3-6 ימים. היה צריך להסיק אותו כל הזמן, זאת אומרת, היו פה אנשים שדחסו דרך פתח שפה כבר לא קיים, אבל היה פה פתח שדרכו דחסו חומרי בעירה במשך 3-6 ימים, והעשן של הכבשן היה עולה. זה היה העשן הכי עשן של ארץ ישראל. עכשיו, אם תסתכלו, יש פה שני שלבים של הכבשן הזה. אחד, זה הכבשן העתיק, החלק החיצוני, וכבשן יותר מאוחר, כאשר, תכף אני אדבר מה היה קורה לחומר, אבל לפני כן, כדי להקים כבשן היו צריכים 4 תנאים. אחד, מה צריך? חומר גלם. אז חומר גלם זה אבני גיר שהיו מביאים והיו עורמים אותה, כמו שאמרנו. בונים את הכיפה. הלאה. חומר בעירה. אז כדי, אז איפה צריך להקים את הכבשן?
מה הדבר החשוב שיש לנו פה לידינו? הדרך, אנחנו חוזרים לדרך. בדרך הביאו את חומרי הגיר ואת חומרי הבערה. הדבר הנוסף, מה אני צריך בשביל כבשן? דיברתי קודם על... חמצן. אוויר. כבשן היה מוקם במלכודת רוח. זאת אומרת, זה לא סתם מקימים אותו באיזשהו מקום, מלכודת רוח. והדבר הנוסף... אוקיי, אבל הדבר הנוסף שאנחנו צריכים, הדבר הרביעי בנושא הכבשן היה שהיה כאן, אגב, עמית ארד מנסה לתאם את הספארי הזה לחזרה שלנו, הוא כבר עובד על זה יומיים, תסתכלו. הדבר הנוסף, אתם מרגישים פה את עוצמת הרוח, אז כנראה, אני לא יודע באיזה נקודה היה הפתח, אבל היה מוביל רוח פנימה. אתם רואים אותו פה בציור. אתה ממש מהמעלה. אוקיי, והדבר הנוסף, הדבר הנוסף, הוא להיות קרוב למקום שאליו מספקים את החומר. ואני לא יודע אם אנשים מכירים כבשנים, אבל זה כבשן ענק. זאת אומרת, יש פרופורציה בין העבודה של הכבשן הזה לצרכים של היעד שלו. וכשאנחנו נצא מכאן ונרד פה למטה אל העמות, אתם תבינו למה שימש הכבשן הזה לפני 2000 שנה. למרות שגם ליד הגשרים האומיים יש כבשנים, אבל אני אומר חד משמעית, הכבשן הזה קדום, הכבשן הזה ענק, הכבשן הזה שימש לעמות של החשמונאים ושל הורדוס. אוקיי? עכשיו, מה קורה, מה התהליך שקורה כאן? אני תכף אסביר. לא, אני אומר, הארמונות היה להם משלהם קרוב, אין לי שום ספק. אני מדבר פה על צריכה, אין לי פה שום מבנה בשטח. יש לי רק דבר אחד, את העמות פה למטה. מה, ליתום של העמות? רגע, עכשיו אני אגיע לזה, אז בואו נתחיל לדבר. מכאן אתם תבינו הכל על טיח של עמות, עוד דקה, שלוש דקות. תראו, אנחנו לוקחים גיר. גיר זה האבן הזאתי. ואנחנו מחממים אותה לטמפרטורה של 850 מעלות במשך בחימום איטי וממושך, ואתם רואים כאן את החומר שנוצר פה, כן? החומר הלבן הזה כאן, אוקיי? לקחתי גיר אבן וקיבלתי כתוצאה מחימום עצום שמוציא מזה את ה-CO2, קיבלתי סיד, אוקיי? זה סיד 850 מעלות, 3, 5, 6 ימים, אני מקבל סיד. לסיד יש תכונה שאם אני מערבב אותו עכשיו במים, מה שנקרא אני מחבא אותו, אני בעצם יוצר ריאקציה שמחברת אותו ל-CO2 ויוצרת ממנו בחזרה אבן. זאת אומרת, אני לוקח סיד ואני יכול להפוך אותו חזרה לאבן. גם עם קוקאין אפשר לעשות. לגיר. גם עם קוקאין אתה משפך עליו מים, מביא את המשטרה, ואתה מסודר. הולך לפרסל. הלאה. הלאה. אוקיי. עכשיו, אנחנו יכולים לקחת את הסיד הזה, ולהשתמש בו כדי, כחומר מילוט, אנחנו מוסיפים לו חול או, ואבנים, אנחנו יכולים להפוך אותו לחומר מילוט, זאת אומרת לבנות איתו את הקירות של העמות, את הבית, מליטה. חומרי מליטה. אנחנו יכולים להוסיף לו חול ולהפוך אותו לטיח. אז אני לוקח סיד ואני הופך אותו לחומר מליטה, לטיח. אני מסייד בו את הבורות כדי שיהיה בור סוד שאינו מאבד טיפה. זה עברתי כבר לנושא של טיח הידראולי. וכאן אני מגיע לעמות. אז מעבר לבנייה, לחומר השימוש, לשימוש בבנייה של העמות, היה צריך את העמות לאטום. וכדי לאטום, הכינו טיח מסיד, טיח הידראולי, שככה. בתקופות קדומות, אנחנו יכולים לראות את הטיח כמו שהוא, פשוט לבן, עם תוספת של
חומר מנחלים, חומר עדין, כאשר החשוב הוא המירוק בסוף, פשוט הופך להיות כמו ראי ואטום, ללא שום חיבורים, ללא שום תפרים, מה שנקרא, תפרים, וככה זה נמצא אלפי שנים. זאת אומרת, עם כל רעידות האדמה אנחנו רואים שהטיח הזה היה כל כך איכותי שהוא היה יושב ונשאר פלטה. במאות המות של החשמונאים ושל הורדוס אנחנו כבר רואים תוספת של אפר, תוספת של אפר, זאת אומרת חומר אורגני שאותם את הטיח. אז מה יהיה הצבע שלו? הפרפר. אז תזכרו, רואים טיח אפור, אופס, אנחנו יודעים זה חשמונאי הרודיאני. לפעמים שכבה אחת, לפעמים שתיים, לפעמים שלוש. מאיפה מביאים אפר? שק אפשן, נכון? יש לי את זה מתחת לאף. מה נותן האפר? האפר איתום, איזשהו אלמנט, סליחה. יש מושג שנקרא אגרגטים. במקרה הזה, כל החומרים הנוספים שמוסיפים לטיח, להסיד, אגרגטים. האפר נותן לי תכונות איתום. בתקופה הביזנטית אנחנו כבר רואים שמוסיפים רסק של חרסים, חרסים תכונים, ואז הטיח יהיה אדמדם, אדום, אדמדם. ובתומיה, מה שאנחנו נראה בעמת הצינורות, אתם תראו שמוסיפים שברי חרסים, חוץ מאשר חרסים תכונים, אתם תראו שברי חרסים, ואז הטיח יהיה אדמדם עם אדום עם חרסים בפנים. אז כשאנחנו נמשיך ונרד למטה, אנחנו נוכל לזהות בעיניים את הטיח ולהבין לאיזה תקופה הוא היה שייך. תיחו כל המה לאורך כל המה. אני אעסוק בנושא הזה של הצועד הטיוח למטה, כאשר אנחנו ננסה להבין גם מה נתן, מה השיגו שם באמה, בסדר? שנגיע למטה, אבל בהחלט תיחו. באמת הצינורות היו קטעים שהיו אמה מטויכת פתוחה וחלקים אחרים צינורות. יאללה, בואו אנחנו מתקדמים. מה? אחרי עמוד החשמל יש שם איזה שפיץ של איזה אר זה? נו, אתה תגיד לי. קיפוס. אוקיי, חבר'ה, אם אנחנו רואים שהדברים עובדים טוב, אז אנחנו הולכים היום גם לקיפוס. הולה! יאללה. גשר של עמת הצינורות, אתם אם תדמיינו קצת אז תראו שיש עליו שני מעבירים כאלו, זה שני הצינורות שעברו עליו. אוקיי? אז זה אומר שזה אומאי, זאת אומרת גשר בין 1300 שנה. בסדר? מה זה, צינורות שעברו בתוך הגבעה? עליהם, לא, הם לא עברו בתוך, הם עברו, במקומות מסוימים הם עברו בתוך, ואנחנו נפגוש מקום שהם עברו, ש... נעבור, אנחנו הולכים בדרך עכשיו למנהרה. אחריי. עסוק באמה הזאת, לקחתי שני מקורות, שלושה מקורות, קיצור כמה מקורות, כאשר מי שחקר אותה בצורה מאוד יפה, היה ידידנו, כן, דוד עמית,
ודוד עמית הוציא מאמר מאוד יפה על האמלקיפוס יחד עם זאב, לא זאב משל, בקיצור, הוציא מאמר מאוד יפה על האמלקיפוס, והמה הזאת נכנסה לספר שלו על אמות המים של ארץ ישראל, אמות המים קדומות של ארץ ישראל, ויש לזה שם תרשים יפה שבנוי על האמה, בנוי על קשרים שקיימים, קשרים שהתמוטטו, מנהרות, וכמובן נקודות, כל נקודה כאן מוגדרת וידועה. כאשר אנחנו הגענו עכשיו לנקודה 19. למעשה, מה אני רוצה לספר? אף אחד לא יכול להרהר על זה. סתר נוסף. פה יש לי סיפור נוסף קטן, אתם רואים את התרשים הזה, את זה צילמתי מהספר של צביקה צוק. צביקה צוק כתב ספר על אמות המים, המים בקצה המנהרה, ספר על אמות המים בארץ ישראל ועל מערכות המים בארץ ישראל, ספר מצוין, ואני, כאן הוא דיבר באופן כללי על אמות המים של ואדי קנט. אני ממליץ מאוד על הספר הזה, למרות שהוא לא רצה שאנחנו נעשה לו, הוא לא הבין את הפוטנציאל שעל כך קוראים לו השקה של ספר. ובכן, החשמונאים ולימים הורדוס עשו, בנו כאן אמות שבנויות על מנהרות בחלקן, והאמה מגיעה אלינו מהרכס הזה במנהרה. המנהרה כבר התמוטטה ולכן אולי אתם כבר לא רואים אותה. אבל האמה החשמונאית לימים ההרודיאנית לקיפרוס עוברת כאן, עושה פה סיבוב. עושה פה סיבוב, ואם תסתכלו, אתם זוכרים את הטיח שדיברתי עליו? עידו, תצביע על הטיח של האמה. זה הטיח הלבן, האפור. האמה הקיפה פה את הרכס, הלכה כאן, אבל מפאת תלילותו, אחרי 2000 שנה, אנחנו כבר לא רואים את האמה הזאת. אם זה, אמרת שהיה מנהרה. היה מנהרה שהגיע לפה, והאמה הקיפה, ואנחנו נפגוש את האמה הזאת ונראה את הטיח. מנהרות ועמות, מנהרות, עמות, קשרים. יצא מהמנהרה פה. עשתה סיבוב והיא הלכה לשם מעבר לרכס, ואנחנו נפגוש אותה בצד השני של הרכס עוד מעט. אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה יותר מזה. זה שאנחנו עוברים על הרבה דברים בשטח ואנחנו לא רואים אותם. מה זאת אומרת? אנחנו רואים פה רק אמה חשמונאית, הרודיאנית. אנחנו לא רואים פה אמה את אמת הצינורות. איפה עברה אמה אומית? אולי פה במנהרה. יש פה את הצינורות. בחרית הזה שראינו שם. אוקיי, בחרית. יש לנו עוד רגע, אנחנו נעלה למעלה ואנחנו נראה את האמה האומית במלוא הדרה פה, ונראה את המנהרה שלה, ונראה אחרי זה את הערוץ שבעצם כנראה שם המנהרה שקעה. אז אתם תראו שפתאום באמצע המדבר יש שטח ירוק. למה שטח ירוק? כי כל השטח הזה רווי מים. אז שימו לב, אנחנו מתחילים לעלות למעלה, אנחנו פוגשים עכשיו אמה אומית, 1300 שנה, שנייה שביעית שמינית, 1700-800, כן? מהי הצבע שלה? אדום. אדום. אדום חלק או אדום מחוספה? עם חרסים? כן. קטושי, חרסים שבורים, כן, שברי חרסים. אוקיי, ובהמשך אנחנו נראה את הפתח של המנהרה, ואנחנו נלך על המנהרה, ונראה את כל הכסות הירוקה היפה של השטח, ונגיע ונסובב את הרכס ונפגוש את האמה הזאתי, האמה של עידו, שהולכת מסביב, נפגוש אותה בצד השני. אז אני רק פשוט תפקחו את העיניים כשאנחנו חוזרים חזרה עכשיו ותיהנו. אז מה, הטיח זה 10 סנטימטר עובי? אנחנו נראה בהמשך. רגע, אנחנו רוצים לראות את הטיח. מי חי במנהרה? הדורבן חי פה במנהרה. יש פה קוצי דורבן בפתח.
גם הדורבנית חיה במנהרה. זאב, איפה זאב? רודקוף. גם הדורבנים הקטנים חיים. דורבנונים. זה הרודיאני או... זה, לא, אתה רואה שזה פיח עם שני חרסים. זה אמה ומית. הפתח פה מאחורי. פה איפה שכולם. דבר'ה, לפנות, להראות, יש אף אחד שלושים לראות. איזה אירוע כזה חייבי? אני יכול לעבור את זה שלי? לא, אתה יכול להתקדם, אבל לא. תפגוש את הדורבן, ואז אתה... איזה? כן. חברו את זה בזחילה כאילו? המים עקבו את זה. לא, המים. איך האנשים עקבו את זה? אני נפלתי, אני לא רוצה לקרוס איתו, אז מזל שלא לא יכול. החבירה, החליקה הייתה ב... איפה אנחנו? דבר יהודה. מתחתנו למטה אין קלט, אוקיי? מאין קלט אנחנו רואים את האמה שכבר אספה את האמות שמאין פואר, אין פארה, אין פואר. אין קלט, וממשיכה פה למטה והולכת לארמונות החשמונאים. כאשר תגידו לי, זה מה? אנחנו כבר מומחים בטיח, זה בטון בכלל. אז נכון, מה שאתם רואים זה אמה, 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 והאמה האחרונה היא אמה שעשתה משפחת חוסייני בתחילת המאה ה-20. כאשר אנחנו מדברים למטה על המה לארמונות החשמונאים, אנחנו נמצאים מפלס אחד הרבה יותר גבוה. אנחנו, האמה הזאת היא לא הולכת לארמונות, היא הולכת, היא מדלגת על אין קלט, והיא הולכת לקיפרוס ולימים באמת הצינורות לבית הפאג'ר אלפוקני, אוקיי? ג'אבר אלפוקני. עכשיו, למה הבאתי אתכם לאמה לכאן? היינו באמה האדומה, האמה של הצינורות, במנהרה, וכאן אנחנו רואים את האמה החשמונאית הרודיאנית בהתגלמותה. אנחנו רואים את הטיח האפור. אתם רוצים את האצבע שלך? אני אצל אותה. אנחנו רואים את הטיח האפור, ואנחנו גם יכולים להעריך את רוחב האמה, כי אנחנו רואים גם את הקיר, כל פעם שמי שדורך פה הוא שובר את הקיר השני. פה. אתם רואים, יש לו כאן גם טיח ועוד תיקונים ועוד תיקונים, כאשר יש פה כמה שכבות מחשמונאי לרודיאני. אמת, יופי, אז אתם רואים, אבל אתם רואים שבסוף זה מטוייח בצורה שאפשר לנקות אותו, וזה חלק, עומד בכל רעידות האדמה וכו'. כאשר גם התחתית, תקשו לפה ואתם תראו שגם תחתיתה של האמה מטויכת טוב. ואנחנו עוברים לנקודה נוספת. אנחנו רואים את רוחב האמה מקיר לקיר, ויש קשר ויחס בין ספיקת האמה, זאת אומרת כמות המים שאמורה לזרום בה, לבין הרוחב שלה. עכשיו, בנקודה הזו אנחנו רואים אפקט כפול. הרוחב זה אמה. כן, השם אמה מגיע מרוחב של אמה, אבל בואו לא ניכנס לזה. אנחנו, לא, הרוחב משתנה בין אמה לאמה בכל מקום בארץ ישראל, בדרך כלל בהתאמה למקור המים. אבל פה אתם רואים דבר אחר ונוסף. אם תסתכלו על השוליים, איפה שיושבים כל החבר'ה, השוליים בנויים ומתחברים אל הדופן, אל המדרון. האמה הזו משמשת בתפקיד כפול, גם העברת מים מן המעיינות וגם איסוף מי נגר מן המדרונות, והם נלקחים עם האמה הזאת, ולכן היא רחבה בהרבה מהצרכים, כי רוב המים היו הולכים לא לקיפרוס, לא למלות את הצד של קיפרוס, אלא למטה לארמונות ולשדות למטה, ולא לצד הדרומי. זאת אומרת, האמה הזאת, הפונקציה שלה הייתה העברת מים ואיסוף מי שיטפונות, לפחות בחלקים כאלו. אוקיי, אז אני מבקש שכולם יסתכלו על הטיח פה, יגידו וואלה, הבנו.
הבנו. וואלה, הבנו. בלי לראות הבנו. בלי לראות הבנו. חוסני, לאן לקחו את המים? חוסייני לוקחים את המים, עלה, עוברים צד שני, לוקחים אותם לשטחים שבדרום מזרח יריחו. ובסוף הכל מתמלא בבריכות או דברים כאלה? יש שם בריכות חינון, כן. קיצור. יש גם מאגר בתחת קיפוס מייקון. יש שם אמא של בריכת מוסה. אתה תגיע לסנט ג'ורג'. עכשיו אנחנו עושים... זה מתחק עוד השקעה. כן, יש פה מורכבות של העמות הקדומות גם. למעשה, לא רוצה להיכנס לזה. יש פה גם החוסייני, בנו כאן תחנת קמח, ומכאן היה עולה הים השבועות לירושלים. מכאן ישבו המים בימי המנדט לירושלים. יש שם גם שלט. יש שם גם כתובת יפה של החוסיינים שאומרת ש... כן, אנחנו, המים כמובן זרמו מזרחה לכיוון קיפרוס. אין פה עלייה, אין. חבר'ה, תדעו לכם, אין פה עלייה קלה. הכל פשוט בגלל שהמדרון נותן איזה אפקט של תחושה, אין פה עלייה. יש פה מושלמות, יש פה שיפוע. מי האזור המעיין שפה, עד לקיפרוס. שיפוע של כ-4.5 פרומיל, זאת אומרת על כל 1,000 מטר יש ירידה של 4.5 מטר, אוקיי? זה על ירידה מספקת, 4.5, זה גדול, 4.5 פרומיל. יאללה, אנחנו הולכים, אבל... הולכים לאורך העמוד. עדיין אתה רוצה... גם צד שני, אנחנו הולכים לאורך העמוד. אני אתן פה כל השבתות שלי. עוד קשן סיד. היה פה גם עם פנים לרוח וגם לתחזוק של האמה. והנה אנחנו רואים פה את האמה. נוסיד, כולם הולכים לכיוון הגשר. לגשר ששאלתי אתכם קודם, מי מה מו למה, איזה גשר זה, אז רואים פה בגשר את סימני המעבר של שני צינורות חרס, ואלו הצינורות, אתם רואים, צינורות חרס שהיו פוגשים, מתחברים אחד לשני. אוקיי, הקוטר היה כזה גדול, היו כתרים שונים, גם קטנים יותר, גם גדולים יותר. למעשה לפעמים זה עבר באמה עצמה, לפעמים זה עבר בצינור אחד, לפעמים בשני צינורות. בהמשך אנחנו נראה. אמרתי קודם שהדבר המעניין בצינורות היה שמדי שתי חוליות בערך היה פתח שדרכו, שאחרי זה כוסה במין פיתה כזאת של חרס, ודרכו אפשר היה לאטום ואפשר היה לעשות עבודות תחזוקה. אז כאן אנחנו רואים את האמה, אמת הצינור, הגשר של אמת הצינורות האומית. אנחנו יכולים לראות מאיפה היא הגיעה, על בסיס האמה הקדומה. אוקיי? ואיפה שהולך ערן, הגיעה בהמשך האמה דרך מנהרה משם. עכשיו, מה קרה כאן? למעשה, האמה ההרודיאנית, האמה החשמונאית הרודיאנית, המשיכה לכיוון ההוא, ועשתה כמה סיבובים, וניתן לראות אותה בצד השני מגיעה ממולנו בגובה שלנו, היא מגיעה ומתחברת חזרה לפה. למעשה כנראה שהיה פה גשר קדום, ואז היא התמוטט, ואז הם עשו לה מעקף, זה השלב הבא, הקיפו דרך המדרונות כאן, וכשבאו המים הם בנו גשר חדש פה, במקום שהיה הגשר הקדום שהתמוטט. אוקיי, זה ניתוח השטח פה. כשאנחנו נמשיך הלאה, כן. יש לי פה, תראה את קטע של הצינור שנשאר. אז בואו, חבריה, באמת שווה לראות. רואים את צינור חרס מאוד רחב. שיש סול, בהחלט. יותר אפילו. תשים לב, יש פה שברים של חרס. שברים של הצינורות מסביב. אז יש פה, ואנחנו נראה דבר כזה גם בהמשך.
אוקיי, יפה. יש צול. אז מה שאנחנו נראה זה ככה, איפה שהולך, תרים את היד. דוד. דוד, תרים את היד. איפה שדוד הולך. זה המה החשמונאי שם? המה עברה למטה, בהמשך אחרי דוד, יש מנהרה. אנחנו לא נראה אותה כבר כי היא התמוטטה, אבל הנקודות שחיפשו בה, הם ראו אותה בעבר את הפתחים. במיפוי של הסקר של ה-PDF יש את הפתחים של המנהרות האלו, בינתיים הכל נהרס. אז אני אומר, מעבר לדוד אנחנו נראה את האזור שהייתה המנהרה ונראה מפתח מלאכותי שחצבו לכיוון ההוא. אז בואו נצא, נרד פה למטה, נעקוף, נלך לוואדי, נעלה למעלה לדוד ונמשיך הלאה. תקופה זה שייך. איפה אתה רואה חומה? פה הקטע הגשר הזה, המוליך מה, מוביל מים הזה פה מצד ימין לכביש. מצד ימין לכביש רואים קיר, רואים קיר. אוקיי, אז אמרי לי פה גשר אומי וצודקים. אומי. למעשה האמה האומית עזבה כאן את האגן של ואדי קל ויצאה לכאן. עכשיו, לאן היא הולכת? אתם זוכרים לאן היא הולכת? היא הולכת לבית ג'אבר אל-פוקאני, שנגיע אליו עוד מעט. ושם היא הולכת. האמה ההרודיאנית, החשמונאית ההרודיאנית, הלכה פה למעלה, המשיכה ללכת פה למעלה. לא, ומה זה פה? אוקיי, זה חלק מאמת הצינורות האומית. אותו צינור שהלכנו עליו פה, המשיך לפה ויצא מהגן של נער של ואדי קל. אותו הקפדוק, זה אותו גשר. אוקיי, זהו זה, פה הוא חצה. אותו קבלן. אותו קבלן. אותו גשר הקפדוק? ואז אנחנו עושים דבר כזה. בעוד 10 דקות אנחנו מתחילים ללכת, עוברים פה את הכניסה לבית ג'אבר אל-פוקאני. כאן קרוב. זה מבנה בעל קימון כיפתי שהיום הוא... מה? זה שהבדואים משתמשים בו? לא, ניכנס לכניסה שלו. זה מבנה בעל קימון כיפתי שהיה מאגר מים גדול, היום הוא מחסן של המנזר. אז אנחנו נרד אליו. משם אנחנו נתקדם על בסיס הכביש לכיוון קיפרוס. אנחנו נראה את הקיפרוס תחתית, קיפרוס עילית. לצערי לא הבאתי עזרים טכניים לקיפרוס, כי לא אמר, לא אמרתי שנגיע היום. דווקא דברים מאוד מעניינים. ואני רוצה רק לענות כאן על שאלה שנשאלה, ובצדק, לגבי אליהו הנביא ו... והנחל שכאן למטה. למעשה כשאחאב נושא את איזבל ומתחיל לעשות אשרה ואלוהים אחרים, אליהו הנביא מקלל ואף אומר ש... את הדם שלא יאכלו הכלבים. אם יהיה למה לקח את זה ליהוד זין? אוקיי, בגדול ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו אם יהיה השנים האלה טל ומטר כי אם לפי דברי. הוא גוזר שרק הוא יגיד אם יהיה טל ומטר. השם מתרגז עליו ושולח אותו ואומר לו לך מזה, ופנית לך קדמה ונסתרת בנחל קרית אשר על פני הירדן. וזה בפרשנות נחל קרית אשר על פני הירדן. והיה מהנחל תשתה ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם. וילך ויעש כדבר אדוני וילך וישב בנחל קרית אשר על פני הירדן. והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר ולחם ובשר בערב ומן הנחל ישתה, והוא יושב כאן כשנה בתוך הנחל הזה, ויהי מקץ ימים, ימים זה מושג לשנה, ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ. כמו היום.
ואחרי זה מגיעים סיפורים אחרים ודברים אחרים שעברו על אליהו, אבל אליהו ישב לכאורה בנחל כאן למטה משך שנה שלמה בדבר השם, התרגז עליו שהוא אמר שלא יהיה, לא יהיה גשם. טוב, נחל פרת ונחל קרית, כך זה הפרשנות. איזה עונש. שנה שלמה כאן, מתחת לסככה הזאת. לא פשוט בכלל. באחת המערות התבודדות קל בהמשך, והיו מורידים לו כל הזמן... רגע, בוא נסביר את המנזר. המנזר הזה התחיל כלאורה. לאורה זה שביל. שביל... היה פה, יש פה שביל, יש את מרכז המנזר, שם יש את הכנסייה, את המטבח, את החדר אוכל, את התנור, וכל, ולאורך השביל הזה, ימינה שמאלה, חיים, יש בערות התבודדות, ושם חיים הנזירים לאורך כל השבוע. שבת ראשון, הם באים למרכז המנזר, מתפללים, אוכלים ביחד, ויוצאים אחרי השבת ראשון חזרה לנערות ההתבודדות שלהם. עכשיו כשמזדקנים כבר אתה לא יכול לעשות כל הדרך הזאת, אתה יושב במערה שלך, משלשלים לך את ה... מביאים לך את האוכל כל שני וחמישי, כל שבוע, והיה פה איזה נזיר אחד שישב ככה וישב ככה וישב ככה, אי אפשר היה להגיע אליו, רק לשלשל לו את האוכל מלמעלה, וכששלשלו פעם אחת ראו שהם מקבלים את הסל בחזרה, מלא. אז הם הלכו והוציאו אותו, הפקקתי ייד, אשתור בן, יענו, הלך לעולם שכולו טוב, ואספו אותו עם הבגדים, מאוד יפה, הוא נמצא בתוך ארון זכוכית, בתוך הכנסייה פה, שווה לפגוש אותו, באמת, שנים רבות, חי פה למטה, בתוך מערה. רוצה? רוצה? לא, לא שאלת, מה שמועים? הנה, הגיע. חתו אותו? לא, הוא נכנס לבד. לא, זה הקטע. חבר'ה, חבר'ה! יוונים אורתודוקסים. מה, זה בור מים, זה המבנה. זה בור מים החשמונאי? לא, זהו מים. זהו מים, כמובן כאן הקטע הזה הרוס, אבל תחשבו שהוא היה הרבה יותר גדול, וזה לא... הוא הולך פנימה שם לתוך ההר. כן. יש מים? אנחנו עושים דבר כזה. רגע, עשו כאילו הגבנון הזה. עכשיו זה מחפון? מה שאתה אמרת, הגבנון? זה היה פה? איך זה? תבדוק אם יש את המים לפה? איזה? תבדוק. איזה? אנחנו מולים לקיפרוס. לקיפרוס. זה לי, אתה שדך לי אותה. אתם זוכרים שהתחלתי לדבר על הגבנון? שהביא את המים לחשמונאים לפני שהם ידעו מה גובה המעיינות יחסית למבצר פה. תחשבו שאנחנו נמצאים באגן אחר מאשר האגן של ואדי קלט, ואנחנו ממש לא יודעים באיזה גובה אנחנו. זה נכון שלי יש GPS, אבל להם לא היה. אז הפתרון הראשוני זה הגבנון מעלינו, והיה פה מסביב תעלות איסוף של מי נגר עילי שהלכו והגיעו הקיפו את המנזר ואת המבצר והגיעו מצפון ונכנסו לבורות המים שנמצאים בצד המורחק מאיתנו, בצד המזרחי. אנחנו נלך גם אליהם. למעשה כאן אנחנו נמצאים צמוד לגשר שהורדוס בנה, גשר של 135 מטרים שהביא את אמת המים, המבטר ששמה, העביר אותה לכאן והתחבר במפלס קצת יותר נמוך אל בורות המים. איפה הגשר? זה, זה הגשר, זה המבנה הזה, זה הגשר. בזמנו, לפני שהוסיפו את הדרך הזאת, הגיעו לחלק התחתון שלו, הוא עשרות מטרים למטה, עצו את הקשתות. יש פה קשת אחת מרכזית גם. מה, כל זה מילוי? כל האדמה הזאת? זה מילוי כדי ליצור את הדרך. כן.
אז אנחנו רואים פה חלק עליון של הגשר, אבל הגשר הולך פה מעל כל הוואדי הזה, מעל כל העומק שמתחתנו. תסתכלו רגע אחורה. אז איזה נקודה? אבל עד שם? לא, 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 לא. את עומדת. את עומדת, הסוללה שנשפכה בצמוד לגשר. הגשר גובהו העומק של הערוץ, פתח הניפוז למטה. באזורים מתחתנו, 20 מטר מתחתנו. אז זהו, אנחנו לא ניכנס לעמת המים שאוסף... איפה הקצה של הגשר? זה תמונות של הגשר הזה? הגשר התחיל שם, בקצה שם, והמשיך שם. יש תמונות של הגשר הזה? אין ממש, אין. אין. וגובהו היה 25 מטרים, 25 מטרים בשיא שלו. אוקיי? אנחנו לא נלך לתעלות האיסוף של הגבנון, אנחנו נעלה... למעלה אנחנו נראה את המפלס התחתון של קיפרוס ואת המפלס העליון, ומי שירצה ילך לבורות המים שנמצאים במזרח. בסדר? כי אנחנו צריכים עוד להמשיך חזרה. קיפרוס תחתית. התחילה בימי החשמונאים. מדובר במבצר שהוא גם ארמון. במסגרת הארמון בתוך המבצר הזה יש פה בתי מרחץ, יש פה את כל מה שמלכים יכולים להרשות לעצמם להתפנק, ובעצם ולהחביא את האוצרות שלהם. אורדוס, שהרחיב את ההר הזה בשיטה הידועה, שכמו שהוא הרחיב את הר הבית ובנה חומת הגבעה מסביבו, הרחיב את הפסגה ובנה למעלה ארמון יותר מפואר. אז אנחנו עולים עכשיו, יוצאים מכאן, בלי להסביר איפה נמצא בית המרחץ הגדול שהיה כאן, ואיפה נמצא פה המגדל החשמונאי, והממצאים הביזנטיים, ואנחנו נעלה למעלה. תראה מה עוד לא תסביר פה. מה? תראה מה עוד לא תסביר במגדל. אוקיי, ואנחנו נעלה למעלה. כן, בוא לא נתרכז בנקודות, אנחנו עולים למעלה עכשיו כדי לראות את הארמון העליון. מאיפה זה? אלכס, תסתכלו ותראו שבעצם מתחתנו יש מערכת שקשורה למים. בכל הגירה. אם מסתכלים באמת על המערכת הזאת, יש לה מדרגות, וכאן יש בור צמוד נוסף. התפיסה היא, אנחנו נמצאים בתור קומפלקס שהוא בית מרחץ גדול, וכאן יש איזשהו אלמנט של מקווה ואלמנט של מה שנקרא אוצר שמשיק אליו ומטהר אותו באמצעות, אפשר להחליף את המים גם בפנים במקווה, על סמך זה שהמים כאן הם לא מים שאובים. איפה מלי? מלי? מקווה? עכשיו. בבקשה. יש לו השקה של צינור. עכשיו, למה אני מסתכל על זה כשאני נכנס פה לבית מרחץ מפואר של אורדוס? כי מה שקורה הוא שעולות מספר שאלות לגבי אורדוס. שאלה אחת עולה לגבי ההתנהגות שלו. ההתנהגות שלו, כמה הוא היה משוגע. ואפשר לבחון איך השתנו הדברים במהלך בניית הארמונות שלו, לדוגמה, עד כמה
החדר הכס הפך להיות משהו שיותר קשה להגיע אליו. ואתה יכול להבין שזה תהליך שעבר אצלו בחיים בין מצב שהוא היה חשוף לציבור לבין מצב שהוא נסתר והוא צריך לעבור מספר הרבה מסדרונות כדי להגיע לחדר הכס. ביבי? כנ"ל אפשר לשאול מה היה לו מבחינה דתית. ואם אנחנו רואים שכשהורדוס בנה את ארמונו הפואר פה למעלה, ומעבר לבית מרחץ שאני תכף אתאר, אנחנו רואים שהוא הכניס לתוך האלמנט הזה וגם לארמון למטה, התחתון, לבית מרחץ התחתון, הוא הכניס אלמנטים של מקווה, למטה שני מקוואות. אז אנחנו יכולים להבין שבעצם להורדוס היה גם עניין של טהרה, זאת אומרת שהוא כן היה מקורב ליהדות, כן היה חשוב לו לדחוף לא רק רומאיות טהורה, אלא גם מקוואות בתוך בית המרחץ. מכאן אנחנו... מה? לא, לא, הורדוס עשה בשיתוף. הוא היה חכם, בוא נגיד את זה ככה. הוא היה חכם, לא משנה מה הוא עשה, אבל הוא היה חכם. אנחנו נרד רגע שמאלה ונבחן מספר עמודים, אתם תצאו משם מאיפה ש... שלום. שלום, שלום ייקח שמאלה ויוביל את האנשים לעמודים ששם, ואנחנו בעצם, מה שאנחנו נראה שם, ניסו ליצור פאר, שהוא פאר ברמה רומית. אז אנחנו נרד למטה ועוד מעט לארמונות, ואנחנו נראה איך שהביאו בנאים מרומא, ובנו בסגנון אבן רומי, בסגנון שיש רומי, או עשו כל מיני דברים שקשורים לזה, אופוס סקטילה בריצוף ואופוס רטיקולטום בקירות של בית המרחץ. וכאן אנחנו נראה איך אמרו, רגע, שיש אין לנו, אבל אנחנו נעשה משהו שנראה כמו שיש. אנחנו ניקח, אתם זוכרים את הסיד שלנו, נערבב אותו טוב כמו שצריך וניצור סטרוקטורה שהיא דמוית שיש. אז עכשיו נראה את האבנים האלו, ואז נתכנס לכיוון ההוא, לכיוון שפה למטה, כדי לראות את המשך בית המרחץ. איזה? אמבטיה. זה אמבט. אבל אני אדבר על אמבטיה עוד מעט. אז הוא היה סופג את הצבע וזה נשאר, הרגע זה כבר הרוס לגמרי, אבל זה פרסקו, שם יש דימוי של שיש. ואנחנו ניגשים לבית המרחץ אחרי זה, כל מי שילך, מיכל כבר נרדת שמה, מי שיראה את השיש. זה עמודים דורים, זה לא בגלל כתב, זה לא בגלל כתב, זה לא בגלל כתב, זה לבן, זה קיר, זה לבן, דגם 7002, זה לבן, עמוד עומד, נראה כמו שיש, פה יש חום מיוחד.
התחלנו את הבוקר ב... משהו כזה, מה זה? רף, רף. אוקיי, אז אני רוצה לקחת אתכם משם, מהסיפור של הרף, למקום אחר. בחלל הזה היה... היו כאן עמודים שבנויים מ... מהחומר הזה שאתם רואים כאן, מחרס, חרסים שרופים, חרסים, והיה את המשטחים האלו, אתם רואים אותם, שזה לא רעפים. זו הייתה הרצפה שכיסתה על חלל תחתון שנקרא היפוקאוס. ההיפוקאוס זה בעצם האזור ש... בו זורם האוויר החם מתחת לבית המרחץ. לצון היבשה. ופה מעליו היה, היה ריצוף של שיש. היו שופכים כל הזמן מים, וזה היה בעצם מעין סאונה רטובה. לחלל הזה, תדמיינו, בקירות היו מין מעברי אוויר חם שנקראו טובולי. הם היו עוברים בקירות מסביב, היו יוצרים את החימום שעולה מלמטה כלפי מעלה. זאת אומרת, החלל הזה היה מוקף בחום. את המים לכאן הביאו מהבורות שנמצאים 60 מטר מתחת, ארבעה בורות באגף המזרחי שהיו מתמלאים בהתחלה מהגבנול ואחרי זה מהמערכות המים. וכמו שמתאר אורדוס, סליחה, מתאר יוספוס במצדה, הוא כותב, ובזה התחכם, כמובן אורדוס, להשקות את יושבי המקום כאילו נמצאו להם מי מעיינות. אז לא היה פה בעיה להביא לפה כמויות אדירות של מים כל הזמן בצורה זורמת. עכשיו אני חוזר לתוך החלל הזה. דמיינו שעכשיו אתם כאן נשרפים לכם. העדים עולים פה למעלה, הכיפה פה מעלינו היא כיפה קונוסית כזאת, שלמעלה יש... מין טס נחושת, כך מתאר ויטרוביוס המהנדס, שאפשר להרים אותו ולהוריד אותו כדי להזרים את החום, להוציא את החום או להשאיר את החום. בהתאם, יש פתח וטס נחושת עולה ויורד, ובהתאם אפשר, אורדוס יכול להגיד חם לי, קר לי, אוקיי? ומה אורדוס עושה פה? אז כאן, במקום שאתם עומדים, הייתה פה אמבטיה. עכשיו אני מציע לכל אחד, אני רציתי לעשות צילום, אני לא יודעת שאני אהיה בקיפרוס. אמבטיה של בהט. מה זה בהט? בטרוס, מה זה בהט? אז בהט, כולנו מכירים מכיוון מצרים את אותם כלים שאם אתה תאיר מבפנים אתה תראה שהם שקופים. זה שיש שקוף כזה. התת מעל. ו... כן. לאו דווקא צהוב, הוא לבן יותר, אבל, כן. אבל את הבת בארץ הביאו ממקורות אחרים, וזה נחקר. ממערת התאומים. הביאו ממערות, זאת אומרת, חצבו בעצם נטף נחלים. האמבטיה היא אחד הדברים המרהיבים ביותר שקיימים, אמבטיה שמשקלה טון וחצי. היה לכם קשה לעלות? טון וחצי, עולה לפה. יושבת כאן, יושבת במוזיאון ישראל, חבר'ה. היא קיימת? היא קיימת שלמה במוזיאון ישראל. יש גם אחת, הביאו בהרודיון. אמבטיה כזו מבת. היא מוצגת? והיא ישבה, היא הייתה מוצגת, עכשיו היא לא מוצגת כרגע. היא הייתה מוצגת בתערוכה על אורדוס. אמבטיה מבת מרהיבה, מדהימה, ואני מציע לכל אחד, בתור שיעורי בית מהטיול הזה, לפתוח ולראות את האמבטיה של אורדוס. ואתם בהחלט, זה לא מבייש שום, שום חנות גם של היום. אוקיי? היא ישבה פה. היא חיכתה לחופרים. חיכתה לחופרים. לאהוד נצר. אנחנו עכשיו יורדים למטה. יש לי משהו להוסיף רק. אוקיי, עמית עוסק בתחבורה גם בשלב זה, אנחנו כאן משחקים אותה עד הסוף, כמו שהראינו לכם. הירידה עכשיו היא קצת מסובכת קטנה, אבל אנחנו יורדים כאן ויורדים על הקיפודים של הצבא,
ויורדים החוצה למטה, בסדר? רגע, אמבטיה. הרבה שנים חשבו שהתוצר הפיקו את הבת מחול, ממצרים, מטורקיה. בסוף מסתבר שבבדיקות שנערכו, שזה הופק בארץ, ומצאו מחצבה ענקית של בת, של ייצור בת, במערת התאומים, במערת הנטיפים. מערת הנטיפים. אבל היא הייתה סגורה. בפנים, בתוכה. איזה נטיף נחצה מבארת, איזה נחלים. היא פתוחה, תיכנסו מה. לא, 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 לא. מי שרוצה לראות בת, במנהרות הכותל, אבל כתב של שוב. איפה שיש התלפים? התאומים. בנחל המערה. כן, נכנסים פנימה, ויש מקום שיש בו, אתה יודע, בור ענק שאתה צריך לחצות אותו. לא מומלץ, הם שמו ארכיאולוגים, שמו איזה כבל כזה, אתה עובר אותו, ושם למטה יש חפירה ענקית וגילו מחצבה ענקית של החומר של בת. מנזר לאור הנוסף, לאור ודקת, לא יודע את השם. מנזרי לאורה. אנחנו הולכים בדרך לארונות החשמנאים. את הבדי שיורד פה למטה. למעשה אחד החביבים על המתים לטיולים, לא, זה הבדי ימינה ממנו. מה שקרה שהבדי שיורד ליד התוק, ליד למעלה עובר כביש שנקרא תריג אבו אינדי. הוא הולך ומגיע פחות או יותר לאזור של הדייה המוצב למעלה. הוואדי הצמוד לו יורד ישר לתוך יריחו. בכל שנה כשיש התאפרות, יריחו מוצפת על ידי הוואדי והיבול נשטף. הלכו המים ופתחו מה זה מעבר בסלע שמוריד את המים מימין לכביש שם, מוריד את המים, בנו סכר שם, לבלי בנו סכר על הוואדי ומעבר מים ממש תעלה ענקית עמוקה ביותר שיצרה ואדי חדש שמנקז את כל המים במקום שילכו ליריחו. הם יורדים, זה לא זה, זה שם, זה פה, זה ואדי דאבה. זה הדבא, זה אחר כך נראה את הפרק, תראה את הקצת, הרבה. אוקיי, אז זה חזקן. זה באתי כן, זה אחרי שדבא. וזה שאלו מי בא, זה הדבא. זה הדבא. אוקיי, אז דבא מגיע מפה, והוא זה שמנקז את המים שלא יגיעו ליריחו. גמרנו. טוב, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו כבר עומדים נוכח הארמונות החשמונאים. אני רוצה רק לחבר אותנו קצת לנושא אבות המים חזרה בשנייה. אתם רואים פה, אני לא אכנס למה שלא הכנתי, אבל למעשה האמה שהגיעה מנערן, הלכה לכיוון, הגיעה מאוג'ה נערן, הגיעה כאן מתחת לכיוון הוואדי דבא, עברה כאן והתחבאה ורואים אותה כאן ממול. תסתכלו על הוואדי דבא, תראו את האמה משמאל, רואים קו של אמה. לא, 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 אתם תסתכלו בצד, פה. אתם רואים כאן ממול, זו האמה שהגיעה מנערן, עשפה את האוג'ה ואת נערן והתחברה לאמה כשהיינו עליה. האמות יצאו עם צינורות חרס, ושימו לב, אתם רואים את הארמון מולכם. ולפני 2,000 שנה, מגיעים צינורות חרס לקומה השנייה של הארמון.
זאת אומרת, אתה מקבל מים זורמים בפרסים בקומה שתיים. אוקיי? וזה מסיים לי את הקו של האבות של החשמונאים. תבינו איזו עוצמה הייתה כאן, חשמונאים הרודיאנים. זה עדיין ארמונות חשמונאים. הורדוס כבר בנה בצד הזה, ובנה בהמשך, ובנה שם את הארמון השלישי שלו, שנמצא איפה שיותר למטה בהמשך. אתם רואים את הארמון, את הקירות, את הגבעים. מצד שמאל שם תראו בית מרחץ גדול, בסדר? אחר כך מתחת לארמון תראו שם מקוואות, בסדר? אחר כך תראו את בית הכנסת העתיק הקדום שדיברנו, וגם למטה עוד בבתי מרחץ. מצד ימין, מצד ימין שהתקלים, תגיעו שם לארמון של הורדוס, עם תראו את בית המרחץ עם העגול היפה הזה. עכשיו אתה רואה את הקיבה, עוד ארמון של הורדוס. על ועדי קר היה גשר מחבר. מצד ימין של זה היה כאן גן, גן עם כל... פר, כמו גן תחוק, כמו גן עדיף בזיכרון יעקב, תשאירו מפואר. גני ורסאי. לא, התאפקתי, לא גדעת ורסאי. אתם בכן יודעים את זה שבהירודיון, בהירודיון למטה, ליד הבריכה הגדולה, גם היה גן שם לכבוד הביקור של סגן הקיסר. בתוך מחנה הפליטים רק בג'אבר יש שם שרידים של ארמון קליאופטרה. הוא בנה לקליאופטרה, הוא גם נתן לה פה אחיזה שלטונית על טיפולית כאן. כי הוא נתן לה ולאח שלו לפצאל, טיפה יותר בהמשך. זה... סליחה. מארמון, טיפה שמאלה, אחרי המקוואות, אם תראו שתי ברכות גדולות עם החיצה. ברכות ענק לשחייה. שם אריסטובלוס הטבע את... שם הורדוס הוא מייצר אריסטובלוס. לא, לפני הורדוס. במאבקים של הבנים של שול ציון המלכה. בין שני אחים. בין שני אחים, משחקים. כאילו מי יותר חזק והטבע אותו. בסדר? יאללה. אתה מוכן לבדוק אם יש לנו... עכשיו ככה. בואו, שנייה, טכנית עכשיו. אנחנו נתפזר שם, יש שם כמה מדריכות, אתם יכולים או להסתובב חופשי או להצמד להדרכות. נהגים נהגים, בסדר? תפנו כבר שמאלה. כל הכבוד. חנוכה, חנוכה, וגילו בשמחה ממלא. היה ביום כמוננו יסום, סוף גניון תוכל. אמירו, אמירו, עוד חנוכה להביא. על הניסים ועל הנפלאות, אשר כל השם למדבים. על הניסים ועל הנפלאות, אשר כל הנדל למדבים. אבי בוי, סוף סוף סוף. Why is it here? Yeah.